טוב, היום אני אעשה לכם טווח על הברקייד RV10, כמו שאתם רואים וכמו בסיקור. אוקיי, נתחיל. אני אראה 2 במהירות ו2 יחידות. זה היחידות. ועכשיו 2 במהירות. טוב. פיט, 24 פיט, גם הוא 25 פיט. עכשיו, שתי הראשונים הם היו ביותר מהירות, ועכשיו אהבתי את הרובה מאוד בגלל שאם אני יורה 2 במהירות אז הם בעצם באותו דבר. אוקיי, אני הייתי עדן קומדי, מקווה שנהנתם. תמשיכו לצפות את הסרטונים.